אחת המטרה של ההרצאה הזאת תהיה בעצם לנסות להבין טיפה את המחלות בעיניים של הרפואה הסינית, איך הם מתייחסים לזה, איך הם מסתכלים, וגם איך ניתן לטפל, ניתן באמת לטפל, כמו בהרבה דרכים. שאולי לפני שאנחנו מתחילים לדבר על הטיפול עצמו, מה שאולי חשוב מאוד להבין זה שגם כשאנחנו מדברים על דרכי טיפול ברפואה הסינית למחלה, אנחנו מסתכלים רק על המחלה, שברפואה הסינית אנחנו מסתכלים על החולה ועל המחלה, שזה משהו מאוד מהותי לטיפול. אנחנו נעשה פה רק ניתוח כזה כירורגי של המחלה עצמה, להבין איזה, נכון, סוגי פיברומיאלגיה וסוגי עייפות כרונית יש לנו, שכל אחד מקבל טיפול קצת שונה, אבל תמיד בסוף כשאנחנו באים לטפל, אנחנו צריכים להסתכל גם על החולה שלנו, לא רק על המחלה. זה משהו שחייבים לשלב. מה שעשיתי, לקחתי את שתי המחלות האלה בתור התחלה, ואני מראש מודה שאני עשיתי פה כמה רמאויות, במרכאות, כדי טיפה לפשט את ידעות שלא כולם פה מעולם הרפואה הסינית. אני סידרתי את הסימנים והסימפטומים של המחלה האלה על פי איברים הרפואה הסינית שאני תכף אסביר להם גם שלא מתאים לתחום למה הכוונה בהם, כדי לנסות ולראות איזה מנגנונים מעורבים במחלה מבחינת הרפואה הסינית. פשוט לבדוק את המנגנונים. זה לא איזה אמת אבסולוטית לגבי כל אחד מהסימנים והסימפטומים, אבל אם תקחו את כל הרמב"ם שחוקקים עליכם. פשוט לנסות לבדוק איזה מנגנונים מעורבים פה. אז אם אנחנו מסתכלים על הסימנים והסימפטומים של במקרה של העייפות הכרונית, הדבר אולי הראשון והדומיננטי ביותר שאנשים מדברים על זה העייפות. העייפות בתשישות, פיזית, מנטלית, מוחמר לאחר כמעט כל מאמץ, זה לא מותר ממש במנוחה. התאוששות נורא נורא איטית. אם אנחנו מנסים רגע להבין את זה ברפואה הסינית, ושוב, אני מודע שיש פה קצת רמאות, אבל מה שחשוב זה להוציא את המנגנונים, ופה הם נכנסים בכל מקרה, אנחנו רואים איזושהי חולשה של אותה מערכת שמייצרת את האנרגיה שלנו, שאנחנו קוראים ברפואה הסינית, את הצ'י ואת הדם, שהיא לא עובדת מספיק טוב. היא לא מצליחה לייצר אותם ברמה שמספיק לתפקוד שלה. וברפואה הסינית, האיבר העיקרי שאנחנו רואים פה זה הטחול, או הטחול והקיבה, שני האיברים המרכזיים במערכת העיכול, שהמטרה שלהם זה למצות בעצם מהתזונה שלנו את החומרים שהגוף צריך לספוח אותם אליו, ומצד שני את החומרים שהגוף לא צריך לתת להם לצאת מלמטה בתור פסולת. את התמציות הגוף לוקח ומעלה אותם לפי רפואה עצמית למעלה. הפסולת יורדת למטה. פה אתם רואים בעצם שני מנגנונים שאנחנו רואים עליהם, חולשה של הצ'י, של האנרגיה של הטחול. הוא חלש מדי, הוא לא מצליח בעצמו למצות את האנרגיה לשאר הגוף. והדבר שאנחנו רואים, שקיעה של צ'י הטחול, כמו שאמרתי לפני רגע, התמציות הטהורות אמורות לעלות למעלה, להמשך תהליך הייצור של אנרגיה בגוף ואדם, הטחול הוא כל כך חלש שהוא לא מצליח לעשות את הפעולה הזאת, והוא נותן לה לשקוע. השקיעה הזאת של אנרגיה זה לא רק עייפות, אלא מטופל, לא מדבר רק על עייפות, אלא על תשישות מאוד קשה. הוא בקושי אפילו מחזיק את העיניים פתוחות, ואני נרדם כל הזמן. קשה להחזיק את עצמי עומד ישר. זה מנגנון ראשון. מנגנון שני שאנחנו רואים פה זה הכאבים. כאבים, אנחנו רואים פה כאבים מפושטים, כאבי שרירים, נפיחויות, בלי אדמומיות, כאבי ראש, כאבי עצמות וכו'. כשאנחנו רואים ברפואה סינית על כאבים בכלל, דבר ראשון זה סימן של זרימה לא טובה. יש משפט ברפואה סינית שאחר כך הוא לפי המשקופית הבאה, שאומר שכשאין כאב, זה סימן שהאנרגיה זורמת בגוף בצורה טובה. ברגע שמופיע כאב, ולא משנה איזה סוג של כאב, זה איזושהי סימן לחסימה בזרימה. אם רוצים רק לפשט את זה בעיניים מאוד פשוטות, זה קצת עניין של אינסטלציה. כל עוד שיש צינור שהוא פתוח, הנוזל זורם בו, המים זורמים בצורה חופשית. ברגע שיש איזושהי חסימה, נוצרת נפיחות במקום של החסימה. אותה נפיחות גורמת לכאב. זה מה שגורם לכאב להתחיל להצטבר. כשהחסימה יכולה להיות באמת חסימה מלאה שאין תנועה, או חסימה חלקית. מה שמפריע לזרימה להיות חופשייה בכל שאר הגוף, והצטברות של כאב, לא משנה איפה. זה דבר אחד. כשהיית כאב פה, אנחנו חילקתי גם לכאבים שהם יותר קשורים אולי לאיברים, לתפקוד שכבר איברי שהוא לא טוב, כשהמחלה נהיית מעט יותר עמוקה, או יכול להיות שהכאבים הם כאבים יותר מפושטים, כן, יש לנו שהרמה של הכאב היא קצת יותר מזכירה את הפיברומיאלגיה, כאבים על גבי האור, כאבים לאורך כל הגוף וכולי.
מה שאנחנו רואים פה, כאבי בטן, תסמונת הבריא הרגיל, פה הליבר יבלי נוספין היה צריך להיות פה אחד מול השני. גם כאבי בטן שמלווים את היציאות שלנו. פוטופוביה, פחד מאור, איזשהו פחד מאנרגיה שתגיע לאור, מהאור עצמו, גם כן מקושר לכבד. בכלל, מה תפקידו של הכבד ברפואה הסינית? התפקיד שלו זה לזרום, לשמור על זרימה חלקה של כל הדברים בגוף. גם שתהיה זרימה חלקה כדי שלא יופיעו כאבים, גם על זרימה חלקה מבחינת רגשית בגוף, שרגשות לא יתקעו, לא משנה אם זה פחד, דיכאון, תסכול, גם שמחה, גם מי שרק שמח בעיני הרפואה הסינית זה פתולוגיה באותה המידה. שמה שאנחנו רואים פה בעצם, שמלבד התפקוד הראשון שראינו שהאנרגיה בגוף, הגוף לא מצליח לייצר כמות מספיקות של אנרגיה כי הוא חלש, אנחנו גם מתחילים לראות שהגוף, באפשרות האחרונית, לא מצליח לשמור על זרימה חלקה של דברים. אם זה זרימה בערוצים, אם זה זרימה של האנרגיה הפנימית, לדוגמה עיכול, העיכול בתסמונת המעי הרגיז, עיכול לא סדיר, פעם יש עצירות, אין זרימה, פעם יש שלשולים, זרימה מהירה מדי, נפתח נסגר, נפתח נסגר. הסימנים מחברים בלחץ, שוב, מה זה לחץ? לחץ זה איזשהו רגע שגורם לקיבוץ וחוסר תנועה, משהו שמצטבר, זה אחד מהרגשות שפוגעים בכבד ולא מאפשרים לו לעשות את אותה פעולה של זרימה חופשית בגוף. מחבירים לאחר שתיית אלכוהול, אלכוהול יש לו איזשהו טבע שהוא מחמם ויוצר הרבה לחות בגוף. תחשבו שלא מספיק שגם ככה הזרימה איטית, עכשיו אתם הגוף שלכם צריכים לנסות להזרים בתוך משהו שהוא לך, כמו ללכת בתוך מים. יגרום לזרימה עוד יותר להיית, יפגע עוד יותר בתפקוד של הכבד, יאפשר לכבד עוד יותר לעשות את התפקוד שלו של הזרימה החופשית. אנחנו מגיעים לקבוצה השלישית של הסימנים, כאבי גרון תכופי, תחושת מחלה כללית, רגשות למזונות ותרופות, שלידה נכתב שאו יאנג. שאו יאנג זה מונח שהוא לקוח מהקלאסיקה הסינית, לא יכול להיות עכשיו איזר, מה שחשוב להבין זה שמצב שבעיניי הוא מאוד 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 חשוב בטיפול בשתי המחלות האלה. זה מונח שהיום כשאנחנו מדברים עליו ואומרים עליו שהמחלה היא לא בפנים ולא בחוץ. זה מתאר בעצם איזשהו מצב שהמחלה חדרה לתוך הגוף והיא עברה את השלב הראשון של המחלה, של השפעת, השלב הראשוני שלה, אנחנו כולנו מכירים אותו בתור התקררויות וכו'. וטבע של המחלה זה לנסות להעמיק עוד ועוד לתוך השכבות בגוף. שאו יאנג זאת היא השכבה השנייה. אומרים עליה שהיא כמו שכבת ציר. ממנה המחלה או יכולה לצאת החוצה או להיכנס. אבל רצה המקרה שפה המחלה לא הצליחה לא לצאת החוצה, הגוף לא היה מספיק חזק כדי להצליח לדחוף אותה ולגרש אותה, אבל מצד שני גם המחלה לא הייתה מספיק חזקה כדי להצליח להעמיד פנימה ולחדור לתוך הגוף. ואז אנחנו רואים אצל אותם חולים את הסימנים האלה שכל הזמן כאילו מחלה שבאה והולכת, באה והולכת. הם טיפה מרגישים יותר טוב, ואז הם עוד פעם נהיו חולים, הם עוד פעם נהיו חולים. ונטייה טבעית זה לחשוב שאולי הם עוד פעם חלו, שמה שאנחנו מבינים לפי הרפוסין שיכול להיות זה לא שהם שוב חלו, אלא שהמחלה שהייתה להם היא עדיין תקועה שמה. ומדי פעם כשהגוף קצת מתחזק ומנסה טיפה לדחוף אותה החוצה, שוב אנחנו רואים איזה מראה קליני של מחלה חדשה שנוצרה, אבל זה לא המצב. זה בעצם אותה מחלה שנשארה ומשחקת פנימה והחוצה. זה מצב מאוד מאוד נפוץ, לפחות מהקליניקה שאני ראיתי אצל חולים כאלה. הדבר האחרון שאנחנו מדברים פה על העניין המחשבתי וכולי, נדבר פה על הלב ושוב קצת על תחושה ולחות. מה שחשוב להדגיש, כמו שהיא אמרה המרצה הראשונה, ליזי, אני חושב שם היה, העניין של הלב ברפואה שאני קשור לנפש, כל העניין של דיכאון, בעיות של מחשבה וכולי, זה אכן איזושהי פגיעה משנית של המחלה, זאת לא פגיעה ראשונית שלה. אלא אם כן המחלה באמת העמיקה למצב מאוד מאוד קשה, וזה כבר נהיה מאוד מאוד דומיננטי.